השמנת יתר ותנגודת לאינסולין נמצאים במרכז הסינדרום המטאבולי, המגפה הגדולה ביותר של העידן המודרני. נאמבר 1 קילר. אנו מחויבים לתזונה נכונה ומדויקת ואורח חיים בריא. יחד עם זאת, יש לנו את הזכות להשתמש בפטריות מרפא, שמסייעות במגוון מסלולים מטאבוליים, מאפשרות דרך קלה ומדויקת יותר לצאת גדולים ובריאים. שמי יגאל ואני רוצה להזמין אתכם לכנס מרתק. צומחים קדימה, ועידת פטריות הבריאות השנתית של ברת צמחים. בכנס אני אתן הרצאה סופר חשובה על הדרך בהם פטריות מרפא מסייעות לנו לצאת מהמעגל האכזרי של השמנת יתר, תנגודת לאינסולין וסינדרום מטאבולי. פטריות הן עולם מרתק, וגם הכנס יהיה כזה. מוזמנים ב10 במרץ לוועידת פטריות הבריאות השנתית של ברת צמחים. מבטיח לכם שיהיה חשוב ומעניין.